המחשבה שאומרת לך, החיים שלך רעים. אתה מכניס בזה? אתה אומר לה, תקשיב עד הסוף. אתה אומר לה, לא, את אומרת שהחיים שלי רעים, החיים שלי לא רעים. אני אתחזר, אני אגיד שהחיים שלי לא רעים. המחשבה אומרת, אבל תרחם עליי. אני אומרת לך שהחיים שלי רעים, אני אומרת לך שאני סובלת. לא, אני אתחזר, ואני אגיד, אני לא סובל. ככה אני רוצה, זה טוב. אז את מתחזרת למחשבה. כי הגוף שלך אומר, אני סובל, אני סובל. את אומרת לו, לא. אתה אומר שרע, אני אתחזר אליך, אני אגיד שזה לא רע, זה טוב. אז מה קיבלנו באכזריות הזאת? קיבלנו בעצם את הרחמים, כי את מרחמת עליו. כי הוא מנסה להשמיד את עצמו, ואת מתאכזרת עליו ולא נותנת לו להשמיד את עצמו. הבנו? מה שבאתי להגיד, שהאכזריות, כשאמרתי לך, כשעשיתי לך מולו, הוא יגיד לך למה כואב לי, כי ככה אני רוצה. תרחמי עליי, כי ככה אני רוצה. אם את תצליחי להגיד את זה לא, את רק כך תוכלי להגיד את זה גם לעצמך, כי כואב לי הרגל, ככה אני כאלוהים רוצה. אבל למה? ככה אני רוצה. זה האגו שלי, ככה אני רוצה. ככה אני רוצה. זה, אתה מבינה? עכשיו, מצד שני, יש גם את ההיפוך. זה, הבנו את הנקודה הזאת. זה כאילו שיא האכזריות. מה, אתה לא מרחם? עכשיו, אם אתה מרחם, אז אתה אכזרי. כי אז בעצם נתת מקום לרע. כאילו אם נגיד מישהו יגיד לך, נגיד שמישהו יבוא לבן אדם ויגיד לו, כן, אבל מה, אתה לא מרחם על העולם, אבל תראה כמה סבל יש בעולם. עכשיו, אם אתה מרחם על המחשבה הזאת, בעצם נתת קיום לסבל שיש בעולם. אבל אם אתה אומר, לא, ככה רציתי, לא מרחם. אם אני לא מרחם, אם אני כאלוהים לא אכפת לי שיש סבל בעולם, אז זה הכי טוב. האופציה השנייה היא מרחמת, ואז היא לא חייקת. רגע, אני מסביר לך, נגיד שאתה אלוהים, תקשיב, אתה נגיד בחברת אל, אתה אלוהים. ואתה מסתכל, אתה אומר, כל מה שקורה, זה אני רוצה. ואז אתה אומר, אבל למה שאני כאלוהים ירצה כזה דבר? תראה איזה רע. אתה אומר לו, ככה אני רוצה. אומר לך, אבל תרחם, תרחם. מה? אני לא מבין מה זה טוב לך. נכון, זה בדיוק מה שאני בא לומר. אני בא לומר, אומרים לך, תרחם, תרחם, תדבר, לא מרחם. אבל אם אני לא רואים, אין לי הבדל לטוב ולרע, יש לי אין לי הבדל לטוב ולרע, יש לי, בהגדרה של אלוהים, הוא אין סוף צורות. זה בדיוק מה שבאתי להגיד. אז אין טוב, אין רע, אני בתור ישות מוגבלת, מגדיר טוב ורע ביחס למשהו, לכמה דברים. אם אני רוצה לשרוף איזה שאלה. אני מבין לך, אתה צודק, תקשיב. אלוהים, מהצד שהוא אלוהים, הוא לא מבין את השאלה. אבל מה לעשות שאתה גם בן אדם? אז אתה כן מבין את השאלה. אז אתה צריך, אז כשאתה מבין את השאלה, אתה צריך להתחבר של המקום של האלוהים ולהגיד אין טוב ורע. ככה אני רוצה. אז מי יחליט בסוף? אם אין טוב ורע, מי יחליט? מה אתה רוצה? המציאות. לא, לפי מה שאני רוצה. כשאלוהים אומר, אז למה עשיתי את זה? ככה אני רוצה. לפי מה שאתה רוצה שמה, כאילו, ככה אני רוצה נקודת. אם היית אלוהים, אתה יודע מה היית עושה לדעתי? מה שאתה עושה עכשיו? שנה אני בלומר, אז בוא נסתכל. אז מצד אחד המציאות היא הכי טובה. למה הכי טובה? את רוצה את הכל. את יודעת למה את רוצה? כי ככה את רוצה. הרצון הכי נקי בעולם. ככה אני רוצה, ככה אני עושה. זהו, סופי. בלי שאלות, בלי בקשות, בלי שיקולים, בלי, לא כפופה לכלום. אני רוצה ואני עושה. ככה. לא, ככה, מה אני עושה? זהו. מצד שני, יש בעיה גם רצינית. כי אני לא, יש גם את ההיפוך. אבל למה שאני ארצה? זה מצב חמור. אני כאלוהים רוצה ועושה. לא יכולה להתנגד. לא יוצא לי מזה שום דבר, זה לא נותן לי שום דבר, זה לא מוביל לשום מקום, וגם אני עושה. זה קטסטרופה רצינית, וזה לנצח. זה לא שזה נגמר מתישהו. את כאלוהים יצרת אותנו עכשיו, עשית כל כך רע לכולנו, אבל בעוד 300 שנה תעשי רע לאנשים אחרים. כי לא משנה מה, את כאלוהים מצמצם את עצמך לאנשים חלקים. תמיד. זהו. אין כאילו... מה את כאילו, וזה קורה מעצמו, כי את כאילו אם רוצה ועושה. אז זה מה שאתה אומר שאני אדבר מעצמה ובאי רצון? לא. זה היה אחד הכי טוב ואחד הכי רע. אבל היבט נוסף אומר, מהצד שאתה אלוהים, אין הבדל בין דבר לדבר. וכשאין הבדל בין דבר לדבר, אין בכלל הבדל בין יש בקבוק לאין בקבוק. אין בכלל שינויים. כשאין שינויים, אז אין שאלה גם כן למה אני עושה. למה לי פה יש... תקלי. מהצד שאני עושה, מהצד שאני רוצה ועושה, ושיניתי, אז את אומרת, או שזה הכי טוב, או שזה הכי רע. אבל יש גם צד שאומר, אין, לא קרה שינוי. אז אם לא קרה שינוי, אף אחד לא רצה, אף אחד לא עשה. אפשר להגיד לנו שגדל... לא, אז אין שאלה. כשאתה... אם את מבינה את זה, את באחדות. כשאתה רוצה משהו, בו בזמן, אתה רוצה משהו, אתה גם לא רוצה משהו אחר. זה שני קווים, באותו רגע,
אתה רוצה מה? מה פספסת? בוא...